הולך אני במסדרונות העיר, כשם הם חובות בית הוריי. יודע אני כל פרץ ולבנה אשר בה. כותב אני על פח אשפה, כי אין לי בית. ושוב חוזר, איפה אני? ידיי המזוהמות קוראות לחום, אשר בעבר היה קיים, ואני צועק לשווא מועקתי, כי אין זכות קיום לה. כותב אני מעת לעת, בכל זמן אשר יחפוץ לי, ולא הולך לשום מקום. שוב פעם הבדידות הלא קיימת, אשר מכה בי כקדוש מעונה, ולא זז. מה אז? ארור אתה הלילה, כי בכוחותיך מדיר אני משנתי המתוקה, לילות וימים. המבחן בו יעמידני אתה הינו מבחן שפיות, עד שאשתגע, שיעשה מעשים קיצוניים. מה גבול היכולת שלי לסבול ניוון שכלי שכזה? מה צריך לעשות בכדי להעיר ולהפריח את השדות המתים של היצירתיות אשר בעבר היו קיימים? איפה נעלמת רגש? היכן את שמחה? אייכה את עצבות אמיתית? נמוגה כולן בתוך בדידות קשה שבלעה כל רגש אפשרי. עצב, שמחה, כעס, עושר, אהבה. כמו שדה יבש שאפילו מטר כבד לא יכול להעירו. כמו רטבון פרי מתוק וטעים, תפוח עץ מבריק. ונאמר בעבר, בשפת המשורר תצא להטבות חייך, אך סומן, ואינך רואה דבר מלבד סיפוק, אשר איני יודע אותו באמת. ומהי האמת? האמת כואבת, זה מה שאני יודע, כמו עכשיו.